שיר ארגמן, אנחנו מתחילים ברגל פנימית, זאת אומרת הבן בימין, הבת בשמאל, נגד כיוון השעון, וזה הולך כך. אחת, שתיים, דלג, שני צעדים משקל אחרי הבת. צד שני אותו דבר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אנחנו ממשיכים, הבת נכנסת, הבן יוצא. שני צעדים דלג, וצ'אצ'ה, וצ'אצ'ה, הבת עוברת. בואו נעשה את זה שוב, החל ו... אחת, שתיים, דלג, וצ'אצ'ה, וצ'אצ'ה, הבת חוזרת למקום, ואנחנו ממשיכים. פתוח, פתוח, סיבוב שלם. תימני, שתיים, דלג, סיבוב, שתיים. תימני, שתיים, דלג, סיבוב, שתיים, משקל, משקל, וממשיכים ביחד, אחת, שתיים, שלוש, ו... זאת אומרת, אנחנו ממשיכים בפולקה אחת, פולקה, פולקה, מסובבים על שתיים ואנחנו ממשיכים על הקו. החל ו... אחת, שתיים, הופ, שני צעדים והואן. אחת, שתיים, הופ, שני צעדים ונפרדים. אחת, שתיים, ו... סמבה, סמבה, פתוח, פתוח, סיבוב, שתיים, תימני, שתיים, דלג, אחת, שתיים, אחת, שתיים, הופ, סיבוב, שתיים, משקל, יחד, יחד, שני צעדים. יופי, אנחנו עוברים לחלק הבא, והוא הולך פזמון השיר, כך, רגליים חיצוניות, סמבה, סמבה, אחת, שתיים, שלוש, טוויסט ו, צד שני, אותו דבר, אחת, שתיים, טוויסט ו, אחת, שתיים, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ביחד, סיבוב שלם, צ'אצ'ה וקפיצה. ואז כל הפזמון חוזר, צ'ה, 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 אחת, שתיים, שלוש, טוויסט ו, אחת, שתיים, אחת, שתיים, טוויסט ו, לך, שתיים, אחד וסגור, אחת, שתיים, אחד, שתיים. שימו לב, בפעם השנייה אותו דבר עם שתי קפיצות, סיבוב, צ'ה, צ'ה, אחת, שתיים, ומתחילים מיד את הריקוד. שיר שלכת אדומה, שיר לשמש העולה, שיר לארץ החומה, האדמדמת הגדולה, שיר לורד לשושן, זמר לשחר החם הנושן, שיר הרדמה. אדמות אדמות פיצמותייך בבוקר כעדי, בצחוק אדום של שמש מטיילת, ובלילות את זוויות עינייך גלגתי, ומכסה באדמומית יונה שלי צוצלת. אדום אדום הוא השטיח, הלך לו בחדבי, אדום אדום בצמתך הסרט, אדום ליבו של האדם, אדום קדם אדום, כאור במכרות הפחם, כאור היפובי הגחלת. שיר שלכת אדומה, שיר לשמש העולה, שיר לארץ החומה, האדמדמת הגדולה, שיר לורד לשושן, זמר לשחר החם הנושן, שיר הרגמה. אדמות אדמות פיצמותייך בבוקר כעדי, בצחוק אדום של שמש מטיילת, ובלילות את זוויות עינייך גלגתי, ומכסה באדמומית יונה שלי צוצלת. אדום אדום הוא השטיח, הלך לו בחדבי, אדום אדום בצמתך הסרט, אדום ליבו של האדם, אדום קדם אדום, כאור במכרות הפחם, כאור היפובי הגחלת. שיר שלכת אדומה, שיר לשמש העולם,